מה שאתם הולכים לראות עכשיו זה לא סיכום מבצעי, זה משהו אחר לגמרי. זה הסיפור של צוות ברסנו, יחידת מילואים מובחרת של הצנחנים, אבל הוא לא מסופר במילים גבוהות או בדיעבד. הוא בנוי נטו מהודעות וואטסאפ, מהשטח, בלי פילטרים, בלי עריכה. זה הסיפור שלהם, כמו שהוא קרה בזמן אמת. טוב, תקשיבו רגע לציטוט הזה, הוא פשוט תמצית של הכל. יש פה את האירוניה, את ההומור השחור, והכי חשוב, את השינוי המטורף שהצוות הזה עבר. הם הגיעו למשימה אחת, להיות אחראים על מה שקורה לפני הגדר. אבל המלחמה לקחה אותם למקומות אחרים לגמרי, הרבה יותר עמוק אחרי הגדר. אז בואו נחזור אחורה, להתחלה. הכל מתחיל כמובן ב7 באוקטובר. אין התראה מוקדמת, אין הכנות, המדינה בטירוף והצוות מוקפץ. תוך ימים ספורים הצוות כבר עמוק בתוך העשייה המבצעית. מה שמדהים פה זה לא רק הקצב, זאת הגישה. יש בעיה, פותרים אותה. חסר ציוד רפואי, משיגים. רכב נתקע, מתקנים וממשיכים. אין תירוצים, פשוט ביצוע. מה הם עשו בעצם? תכלס, הכל. הם היו הפלסטר של הגזרה. יום אחד ליווי של שיירות הספקה קריטיות, יום אחרי זה חילוץ של טנק שנתקע תחת אש. הם פיקחו על עבודות של דחפורים, העבירו יחידות מיוחדות, דאגו לאוכל חם. ובמקביל לכל זה, הם עושים את העבודה השחורה. את מה שאף אחד אחר לא רוצה או לא יכול לעשות. לפנות השפעה, לתקן תקלות חשמל ומים, כל מה שצריך, מתי שצריך, הם שם. כל בעיה, התשובה הייתה, תתקשרו לברסנו. הם היו הפתרון. והמשימות, הן אף פעם לא היו סתם סומי נקודה א' לב'. זה תמיד היה מורכב. ליווי, הבטחה, חזרה וישר למשימה הבאה. ברסנו, בוא ניתן בראש, נסיים את המשימה ונחזור הביתה שלמים. היידה, צחנים! בעזרת השם נביא עוד חטופים ונהרוג עוד מחבלים, אמן. תכירו, צוות ורסנו, צוות הניהול של חטיבת הצנחנים. זה שאחראי להעביר הספקה ותחמושת, נכנס לרצועה ויוצא ממנה. וגם זה שהוציא מהתופת את גופות החטופים של שני לוק, רון בנימין, עמית בוסקילה ויצחק גלרנטר. אנחנו חוזרים חזרה לעזה. חובר חזרה לאותו כוח, הוציאו כבר גופה ראשונה בתוך הפיר, והיא לוקח בעצם את אותה גופה, קורא לחבר'ה, ואומר להם חברים, אנחנו צריכים עכשיו לקחת את הגופות ולשים אותם ברכב. באמצע המבצע בלב ג'באליה, תחת אש כבדה, מחליטים לחלוק כבוד אחרון ל4 גופות החטופים שחילצו. גדל ותקדש מרבה, על מה דבר זרותה ומיך מחותה ויצמח בקנה ויקרא בשפט. אמן. מור, נעים מאוד. אנחנו לא כל כך יודעים מה נשמע לעצמנו. כן, האמת זה איזושהי שאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, מה הסיכוי? שזה יקרה. ממש. שאנחנו, אחד עם אסף, אני המפקד שלו, המפקד האישי. תבין, אח שלכם איתנו בצוות, כן? כן. איתנו בצוות בגיבושים, כבר כמה שנים, לא מעט שנים. הוצאנו את הגופות וכשהבנו שזה אבא שלכם, זה הפך את זה לפי יותר מרגש ומשמעותי. כמה שאני שמח ומאושר שיש לי גופה ושהביאו אותו ושהיה פה איזו פעילות הירואית. אני לא יודע כמה הייתי ישן בשקט אם הייתי יודע שחייל נפגע בפעילות הזאת או משהו כזה. ואני מאוד מאוד גאה ומרגיש תחושה טובה של לוחמים שלנו, של צה"ל, צבא הגנה לישראל. צריכו להביא אותם ואת אבא שלי בפרט ככה הביתה לקבורה כמו שצריך. אבל הסיפור לא נגמר בעזה. הצוות מקבל פקודה חדשה ועולה צפונה. וזה מה שנקרא מקצוענות. זה לא רק לעלות על רכב ולנסוע צפונה. זה ללמוד הכל מחדש, להכיר את השטח, להבין את האויב, להטמיע נהלים חדשים. היכולת הזאת, לאפס את עצמך ולהתאים את עצמך לאתגר חדש, זה מה שמבדיל בין צוות טוב לצוות שהוא משהו מיוחד. הופה, צוות ברסנו, איפה אנחנו? אי אפשר להגיד, אסור להגיד. אסור להגיד, אנחנו בתוך איתור, הנה החלון מכוסה פה.
אסור לנו להגיד, אבל הלילה עוד צעיר. הלילה זה הלילה, חברים. פעם ולא נשלם. יאללה ביי. אז מה הדלק שמניע את המכונה הזאת? איך אוסף של אנשי מילואים הופך ליחידה כל כך חדה וכל כך מגובשת? התשובה היא לא בציוד, היא ברוח. היא במה שהפך את צוות ברסנו למשפחה. ולמשפחה הזאת יש קוד, 3 עקרונות ברזל שהנחיל המפקד, אורן ברסנו. הראשון והכי חשוב, אין בעיה, עלינו. לא משנה מה המשימה, לא משנה כמה היא קשה, זה אצלנו. השני, משפחה מעל הכל. והשלישי, עבודה יסודית, בלי קיצורי דרך. הגישה הזאת של אחריות טוטלית, היא זאת שבנתה להם מוניטין של מצוינות. ומיד אחרי זה, ממש באותו צ'אט קופצת ההודעה הזאת. מנסה לארגן תרומה לחורף של מחמם ביצים. מה המידה שלך? זה לא יאמן. המעבר הזה בין הרצינות התאומית להומור הכי פרוע שיש, זה לא סתם צחוקים, זה חמצן. זה מה שמאפשר להם להמשיך לנשום בתוך הטירוף הזה. זה צוות ברסנו! איזה יום היום! זה כבר לא חברים לנשק, זה אחים. הקשרים שנוצרו שם בעומק עזה או בבוט של לבנון הם קשרים לכל החיים. אנחנו מתקרבים לסוף הסקירה, אבל לא לסוף הסיפור שלהם. השירות הזה הוא לא פרק שנסגר, אלא מחויבות מתמשכת. המסר הזה של המפקד לצוות שלו, עם סיום תקופת מילואים כל כך ארוכה, פשוט אומר הכל. זאת לא פרידה, זאת הצערת כוונות. המוכנות להמשיך, לשרת, ולהיות שם תמיד כשצריך. וזה המוטו שמלווה אותם. הביטוי הזה, לא תם ולא נשלם, שמגיע מסוף קריאת התורה, מקבל כאן משמעות חדשה לגמרי. הסיפור אולי יגיע לסיומו הנוכחי, אבל המשימה, המחויבות והרוח הן לעולם לא נגמרות. וזאת המהות של צוות ברסנו. היום אנחנו אומרים את זה כאן בכל ברור. אנחנו כאן. מודיעים אחד לשני שאנחנו כאן, לא נפרדים. אנחנו כאן ומודיעים אחד לשני על כל רגע, על כל יד שהושטנו, על כל הודעה בקשר ובטלפון שהחזיקה אותנו. ואנחנו מתחייבים להמשיך לשמור, להמשיך להוביל, להמשיך להיות שם אחד בשביל השני ובשביל המדינה שלנו. תודה לכם, אחים ואחיות שלי. לא תם ולא נשלם, כאן קודקוד קריש שלכם באהבה.